ערב טוב, קהילת קודש פה ברחוב יעקב אחווה בפתח תקווה. יש לכם פה ממש מקום תורה, אבל לא ילך כמה שדואג לכם פה. אני ברוך השם הוצאתי עכשיו ספר על חושן משפט, אז נראה כמה דברים פה מאוד מאוד יפים שנוגעים למעשה. אי אפשר להגיד פה את כל הספר כמובן, אבל ניגע בכמה דברים שנוגעים. מעשה שהיה במקום שעשו הגרלה. ובכן, כאשר התחילו את ההגרלה, מה קרה? מכרו הגרלות, מכרו כרטיסים. כל מי שתרם לאותו מוסד קיבל כרטיס הגרלה. אז אחד שתרם 200 שקלים קיבל כרטיס הגרלה. אחד שתרם 400 קיבל כמה כרטיסים? שניים, אתם יודעים, ליבה, ברוך השם, כולם פה גאונים. אחרי זה קנה 3 וכל. היה שם אחד, קנה 20 כרטיסים. אוקיי, 20 כרטיסים. אז כמה כסף הוא השקיע? כמה? 2,000. עכשיו, מה קרה? נערכה הגרלה, ביום ש... זה כפול 4,000. נערכה הגרלה, ובכן ביום של ההגרלה הוא היה חולה. לא הביא את הכרטיסים שהוא קיבל. ואחרי זה הוא באמת טען שאני רוצה לבטל את ההגרלה, כי היה טעות. אמרו לו מצטערים, אבל כבר אנשים קיבלו את הפרסים. עכשיו אתה נזכר לבוא? עכשיו אתה נזכר לבוא? הוא מצטער, אונס רחמנה פטרי. אונס רחמנה פטרי, הייתי אנוס. אז עכשיו, איך פותרים בכלל את הבעיה הזאת? האם עכשיו נגיד לכל האנשים, שמע, אתה זכית ברכב, תחזיר את הרכב? אתה זה, אפשר לעשות כזה דבר? מה נעשה בכזה דבר? אז זו שאלה. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם שמי שעורך הגרלות, הפתרון הכי טוב זה לכתוב ההגרלה על דעת האחראי המוסד. או על דעת, ההגרלה על דעת אחראי ההגרלה. זהו. עכשיו, אנחנו החלטנו שהכרטיסים שיש פה זה מספיק. ואז אין לך את הבעיה. אבל הם בהגרלה שם לא ידעו את הדבר הזה, שכותבים בהגרלה על דעת האחראי הארגון. ועשו הגרלה סתם, בן אדם בא, אומר, השקעתי 4,000 שקלים. לא פייר שאני עכשיו יפסיד את כל התמיכה שאני אמור לקבל. את כל הזכות, אולי אני הייתי אמור לזכות כאן ברכב. אולי אני הייתי אמור לזכות ברכב. מה נעשה? מספרים על איזה אחד שזכה בלוטו, הוא רצה להודות לקדוש ברוך הוא על זה שהוא זכה בלוטו, אז הוא קנה אוטו למבורגיני. אתה יודע מה זה למבורגיני? זה אוטו ספורט יקר, זה 500,000, מיליון שקל עולה אוטו למבורגיני, זה מקום, זה שתי מושבים. אחד קונה אוטו 7 מושבים ב-20,000 שקל, הוא קונה 500,000, מיליון שקל, אוטו עם 2 מושבים. אז הוא הלך, רצה להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא, אז הוא הלך לרב, והרב חרדי שאל אותו, כבוד הרב, אני רוצה להודות לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לשים מזוזה באוטו. אני רוצה לשים מזוזה באוטו. יש כאלה שמים מזוזה במעלית, אני רוצה לשים מזוזה באוטו. הרב אמר לו, איפה אתה רוצה לשים? בלמבורגיני. הרב שאל אותו, מה זה למבורגיני? לא מכירים כזה דבר. אמר לו, הרב, למבורגיני זה אוטו יקר, 2 מושבים, 500,000, מיליון שקל, זה עלה לי. אני רוצה לשים מזוזה. הרב אמר לו, אין מזוזה ברכב, אבל איך תשאל את הרב הקונסרבטיבי, הם שם יכול להיות שיתירו לך לשים מזוזה. הלך לרב הקונסרבטיבי, אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה לשים מזוזה בלמבורגיני. אז שאל אותו הרב הקונסרבטיבי שהם חצי כזה, לא החליטו מים, אז הוא אמר לו, הרב הקונסרבטיבי, תשמע, מה זה למבורגיני? אז הוא אומר לו, למבורגיני זה אוטו שהולך כ500,000 מיליון, וזה שווה, והם רוצה לשים שם מזוזה. אז אמר לו, אין מזוזה באוטו כזה יקר. לך תשאל את הרב הרפורמי. הלך שאל את הרב הרפורמי, כבוד האדון הרבי, I have a car of Lamborghini, do I have to put מזוזה? הוא אומר, יש לי אוטו למבורגיני, צריך לשים מזוזה. אז אותו אחד, אותו הרב שלהם אמר לו, תשמע, למבורגיני אני יודע מה זה, אבל אני לא יודע מה זה מזוזה. אני לא יודע מה זה מזוזה, אני יודע מה זה למבורגיני. כל פנים, אז פה בהגרלה הזאת שהם עשו, הייתה טעות בהגרלה. והבן אדם שתרם את הכספים אומר, תשמעו, אני רוצה לבטל את ההגרלה, כי הכרטיסים שלי לא הספקתי להביא אותם. האם יש לו זכות לבטל את ההגרלה בטענה כזאת שהוא לא שם את הכרטיסים? או שנגיד לו, אדוני, זבשך. מה זה ראשי תיבות זבשך? זה בעיה שלך. היית שולח שליח. אתה חולה, תשלח שליח. תביא עורך דין במקומך, לא יודע מה. עכשיו אתה מספר לי סיפורים, חולה, לא יודע מה. אין לנו זמן להתעסק איתך. אז תקשיבו טוב, אומר, פה הבאתי בספר, שו"ת משנה הלכות חלק ג' סימן קצ"ג. כותב הרב שהגרלה בטלה. כותב הרב שהגרלה בטלה, ומה הראיה שלו? הראיה שלו משו"ת חוות יאיר. מה כתוב בשו"ת חוות יאיר? שו"ת חוות יאיר
הוא אחד מגדולי האחרונים, הוא חי לפני 200-300 שנה, הוא כותב שגורל זה החלטה מאת השם. כאשר אדם זוכה בהגרלה, זה מאת השם הייתה זאת. אבל כאשר ההגרלה לא נכונה, זה לא מאת השם. אין לזה את ההשראה של מאת השם. מה קיבלנו בגורל? מה הדבר הראשון שקיבלנו מגורל? חלוקת הארץ. חלוקת הארץ היה על פי מה? אורים ותומים. אבל איך זה התחלק? זה היה גורל, הטילו פתקים, ומי שיצא גורל, הבת קול הייתה אומרת, זה לפלוני, קרקע לפלוני, זה קיבל פה, בנימין ויהודה התחלקו בירושלים, המזבח היה חצי של יהודה, חצי של בנימין, הכל היה מסודר, לא היה שם פיקשושים. אז שאין פיקשושים, הגורל יכול באמת לחול. אבל כאשר יש בעיות, הגורל בטל. ולכן, בכזה דבר, פסק הרב משני הלכות, הוא היה סנדק של הבן שלי, פסק הרב משני הלכות שהגורל בטל, אין מה לעשות. צריך שהגורל יהיה כדין. לכן, מה הפתרון לפתור את הבעיה הזאת? כי אנחנו לא נגמור עם זה. אדם קנה רכב, אדם זכה ברכב, מכר אותו, יבוא מישהו שיגיד לו, לא, הגורל בטל, תחזיר לי את הרכב, אנחנו לא נגמור עם זה. לכן, אם אתם הולכים להגרלה, תשימו לב שיהיה כתוב, ההגרלה על דעת אחראי ההגרלה, על דעת רבני המוסד, על דעת לא משנה מי. צריך שהכל יהיה על דעת המקום, ואז עם אלה, גם אם יש אחרי זה בעיות, אי אפשר לבטל, כי אנחנו החלטנו שמה? שזה מה שיש. מי ששם, יקבל. מי שלא שם, לא יקבל. זהו, זה ההחלטה שלנו. ואז אין לנו את הבעיות האלה בהגרלה. עכשיו, דבר נוסף, אם אנחנו כבר מדברים על הנושא הזה של להחליט על דברים מראש, לכתוב את זה, זה אומר הספר החפץ חיים. מי כתב ספר חפץ חיים? איך קראו לו? רבי ישראל הכהן. נכון, הוא כתב המון ספרים. הוא כתב ספר אהבת חסד, הוא כתב ספר במים חיים, הוא כתב את המשנה ברורה, ביאור הלכה, שער הציון, המון ספרים. אחד הספרים זה אהבת חסד. עכשיו הרב כותב באהבת חסד פרק ד', הוא כותב הכי חשוב בין עובד למעביד, לסכם מראש את כל התנאים. למה? יש לך אדם התחיל לעבוד, אוקיי? התחיל לעבוד, באמצע העבודה הוא אומר, אתה יודע, אני לוקח 200 שקל לשעה. אומר לו המעביד, אתה לוקח 200 שקל לשעה? אני משלם משכורת מינימום, זה כמו שליח פיצה, אני לא משלם 200 שקל. הוא אומר לו, אדוני, אבל אני עובד הייטק. למדתי באוניברסיטה 5 שנים. מה אתה נותן לי, 30 שקל לשעה? מה עושים בכזה מקרה? צריך לסכם מראש. אני רוצה כמה? אני רוצה $1,000,000 לשעה. זכותך לבקש כמה שאתה רוצה, וזכותי להגיד לך, אתה רואה את הדלת, צא החוצה, נכון? אפשר להגיד תנאים, נכון? כמו שדיברנו מקודם על האינסטלטור שלי, מה מקרה. אפשר לסכם הכל מראש, אבל חייבים לסכם מראש. למה? כי אם לא מסכמים מראש, מתחילים מה? בלגן. באיזה צורה של בלגן? של ויכוחים. אחד אומר, שמע, אני משלם שכר מינימום. אחד אומר, תשמע, אני כבר עובד בזה 20 שנה, מעולם לא קיבלתי שכר מינימום. הוא אומר לו, אבל אני לא ידעתי, כן ידעתי, לא ידעתי, ואז מגיעים לבלגנים. אז לכן הכי חשוב בכל התנאים שאדם מנהל עם חברו, לעשות את הכל סיכום מראש. ואז אתה יודע, תשמע, אני עכשיו בא לעשות לך עבודה, אני רוצה 2,000 שקלים. אוקיי? עכשיו המעביד אומר, אבל תשמע, אם העבודה תהיה יותר ארוכה, אני לא מוסיף. אז אני יכול להגיד, שמע, 2,000 שקלים לא מתאים לי לקחת את הריזיקה הזאת, אני רוצה 2,500. ואז אם יש יותר עבודה, אני סופג, אם אין, הרווחתי. או שאני יכול לבוא להגיד, שמע, אני לא מוכן בכלל לקצוץ מחיר. המחיר הוא 2,000, אם אני עובד עד 3 שעות. אם אני עובד 4 שעות, אני רוצה 2,500. אז צריך לסכם מראש. אבל אם אתה בא לעבודה, שלום, כמה אתה לוקח? 2,000 שקלים. מתחיל לעבוד, רואה שהעבודה הזאת היא בכלל 5,000 שקלים. והוא רק מפסיד. רק מפסיד. אז מה נעשה? נגיד לו תעבוד ותפסיד? לא אומרים כזה דבר. התורה מרחמת על האנשים. אם אדם בא למקום מסוים וטען נגיד בפי 2, פחות כאילו, חצי מהמחיר הוא דרש, לעבודה יהיה 10,000 וביקש 5,000. אז נבוא נגיד בעיה שלך, צריך לבדוק את זה. כי כל אחד יבוא יגיד שהוא לקח עבודה, יגיד לא ידעתי. אנחנו לא נגמור עם זה, נכון? אז לכן צריך שיבוא איזשהו שמיים מסוים, יגיד, שמע, עבודה 5,000 וכזה דבר, זה הונאה. זה הונאה. זה לא שווה 5,000. נגיד לפרק מטבח, ולזרוק אותו לפח יחד עם פועלים ערבים, ובסוף קונטיינר שזורק את זה בחוץ. אפשר לשום כזה דבר, זה לדעת כמה קומות, הכל צריך לדעת מראש. לכן הכי חשוב, כל הדברים האלה, לסכם מראש. וברגע שאדם מסכם מראש, הכל בסדר. מספרים על אחד שהוא לא הצליח לישון בלילה. כל פעם היה מסתכל מתחת למיטה, הוא מרגיש רעשים, כל פעם שומע, הוא חושב יש איזה מישהו גנב למטה. אומר לאשתו כל פעם, שמעת רעש, שמעת רעש, אומרת לו, יא חביבי, תן
תן לישון! ואני פה, אתה לא נותן לישון כבר כמה שנים. אין שום דבר למטה, יש הכל סורגים, מה אתה דואג? לא, הוא לא יכול לישון, יש לו נדודי שינה. הלך לרופא, הרופא אמר לו, תשמע, אני סוגר לך את זה $100 לטיפול, אבל זה 24 טיפולים אני צריך, יצא לך כמה? 2,400 מה? דולר, פלוס מע"מ. אמר לו הבן אדם, איפה אני אביא לך? בקושי אני יושן בלילה, אתה חושב שגם אביא לך 24 כל כך הרבה כסף? מאיפה אני אביא לך? אחרי שנה וחצי שהוא פוגש את אותו בן אדם, אומר לו, בוא'נה, אני רואה פתאום אתה יושן טוב, העיניים שלך נראות נורמלי, לא כמו לפני שנה וחצי, מה קרה? אומר לו, תשמע, אדון דוקטור, הבאתי את חבר שלי, הוא חתך את הרגליים של המיטה, מאז אין אף אחד למטה. אין אף אחד למטה. סיכמתי את הכל מראש, אין אף אחד למטה. על כל פנים, אז זה הדין הבסיסי, שכאשר אתה מסתכל על דבר שקוצצים מראש, זה הדבר הכי טוב שאפשר לקצוץ מראש, וזה באמת הברכה הגדולה. עכשיו אני רוצה להגיד אתכם לעוד נקודה. יש לנו את כל הנושא הזה שאדם שלומד תורה ומקבל על זה כסף. נכון? היום יש לנו אברכים, ברוך השם, שלומדים תורה. יכולים אחרי זה למסור שיעורים כי הם למדו תורה. יכולים אחרי זה לכתוב ספרים כי הם למדו. יכולים אחרי זה לפסוק הלכות גם. נכון? יש לך כל פעם בדור משתנים דברים. עכשיו יש לנו מה? הסיפור הגדול, מעלית שבת. יש מעלית שבת הכשר צומת, יש הכשר שבת של הרב אלפרין, יש הרב אופיר מלכה, עכשיו גם מוציא הכשר על מעליות. כל מיני דברים שמתחדשים עם הזמן. אם לא יהיה לנו רבנים שיפסקו לנו את ההלכות, אז אנחנו לא נדע מה נעשה. יש מד מים, יש מד מים שהוא חשמלי בכלל, ידעתם? מד מים בחוץ כן, אפשר להגיד לנו... אלקטרוני. עכשיו, אני חשבתי שיש מספרים. נכון? כמו אלקטרוני. זה לא נכון, זה נראה שעון רגיל. למעלה זה שעון רגיל. למטה יש לו משדר, שהוא משדר לחברה. שהיא, אתה הסתכל אותו, אני לא צריך לספר לך. אסור לך להשתמש בזה אתה. בשבת? אסור לך, לא לי. מה זאת אומרת לי? אני אסביר לך, בגלל שאתה דתי ושומר שבת והכל טוב טוב וכהלכה, אז אסור בן אדם כזה להשתמש בשעון כן, בשבת. בשבת. מה זה שבת כזה? אבל מפסיקים, רגע, אפשר להפסיק את השידור, מה? מה זה להפסיק את אתה השידור? לא יכול להפסיק כלום. לא, תחליפו לי. לא, אתה יכול להפסיק את השידור, לא יהיה שידור. אי אפשר. אי אפשר, זה רגיל. יש להם איזה הבדלים מסוימים זה בודק לך את זה הכל. אז זה למטה משדר לחברה, ואם יש פתאום פיצוץ, אז הם מקבלים מטרה, אז הם יכולים גם לבוא בשבת ולתקן את זה. זה המטרה שהם עושים את הלמטה. אתה יכול לבקש שלא ישדר בשבת. אין דבר כזה, זה יש לך שעון שלא כזה. צריך להחליף את המנגנון, להגיד לו, תשמע, אני שומר שבת, בבקשה, תחזיר לי את הישן. על כל פנים, בוא נראה רגע. עכשיו אנחנו יודעים שכאשר אדם רוצה לקבל שכר על לימוד תורה, אוקיי? הוא רוצה לקבל שכר על לימוד תורה, למה? הוא יושב בכולל לומד. אם הוא לא יקבל את התמיכה מהכולל, הוא לא יכול לחיות. נכון? אחד אברך, 10 ילדים, תגיד לו, שמע, אסור לקבל כסף על דברי תורה, כי הגמרא במסכת נדרים בדף ל"ח אומרת, מה אני בחינם, אף אתה בחינם. הקדוש ברוך הוא רופא חולים, לוקח על זה כסף? לא לוקח. אז גם רופא אסור לו לקחת כסף. אנשים לא יודעים את זה, רופא אסור לקחת כסף. שנייה, רופא אסור לקחת כסף. מה כן רופא לוקח כסף? אומר הר"ן בשם הירושלמי, רופא לוקח שכר בטלה. תודה רבה. מה זה שכר בטלה? שהוא עכשיו מתבטל מלעבוד עבודה פיזית או דברים אחרים לא קשור לרפואה, במקום זה הוא בא מרפא אותך. אז הרפואה הזאת זה שכר בטלה. אסור לקחת שכר על רפואה. איפה עוד אסור לקחת שכר? על השבת אבדה. המוצא יבוא על שכרון. נכון? קומצים בזה? זה אסור. כי מי שמצא את האבדה אסור לקחת שכר על האבדה. אנחנו אפשר לקחת רק שכר בטלה. אומר הר"ן, אותו דבר תלמוד תורה. אדם שבא, נגיד, מוסר שיעור, לא שאני פה מקבל כסף שלא תתבלבלו, אני רק אומר, אדם שמוסר שיעור, אדם שבא ללמוד בכולל, הוא מקבל כסף, הוא לא מקבל כסף על התורה. כי מה אני בחינם? אף אתה בחינם. אני שלימדתי את משה רבנו בהר סיני, קיבלתי ממנו כסף, אומר הקדוש ברוך הוא. לימדתי אותו 40 יום חינם, נכון? אז גם אתה לומד תורה, תלמד בחינם. אז מה נעשה? וכי לא ייקחו כסף? התשובה, שכר בטלה. שכר בטלה על זה שהוא לא הולך לעבוד במלאכה אחרת, אוקיי? זה הדין הבסיסי. מי קובע מה הגובה של שכר? או, יפה מאוד. אחד אומר, תשמע, אין מחירות. בדרך כלל האברכים בכוללים זה באזור 3,000-4,000 שקל, זה הטווח של המחירים. משרד הדתות, כמה הוא נותן?
שאומרים החרדים פרזיטים, כמה משרד הדתות נותן כבר? 700 שקלים. אחד אברך עם 10 ילדים, אחד שרק עכשיו התחתן, זה לא משנה. כל אברך מקבל 700 שקלים ממשרד הדתות. ואת התוספת, 700 שקלים זה לא מכסה את החשבון חשמל אפילו. כל אלו נותן את זה. זו שאלה יפה מאוד. למי המשרד הדתות נותן את המלגה של ה-700 שקלים? הוא נותן את זה לכולל שייתן לאברך, או שהוא נותן לאברך דרך הכולל? לכולל. משרד הדתות. הרי אתה מקבל את הרשימה, אתה לומד אצלי בכולל ראובן, דוד, שלמה, בבקשה תביאו לי כפול 3, נכון? כן. אז המלגה שהכולל מקבל, זה לאברך דרך הכולל, או זה לכולל שייתן לאברך? מהי נפקא מינה? מה זה נפקא מינה? מה יוצא מזה? מה יוצא מזה? דוגמה, היה פעם מענק. פעם הכוללים היה בתקופה של הקורונה מה שהיה מענק. למי מגיע מענק? הראשי כוללים אמרו, זה למי מגיע? לכולל, כי זה מענק שלנו לתת לאברך. זה כבר לא קשור לאברך. האברך צריך לקבל 700, לא עכשיו מענק. האברכים אמרו, מחילה, זה, אתה רק צינור. נכון? כמו עורך דין שלי. עורך דין שלי זה הוא? זה צינור. זה רק צינור. אז פסק בזה הרב נוסבוים, שמשרד הדתות זה הולך לכולל. הכולל צריך לתת את זה לאברך. ממילא הכולל נותן לאברך את המלגה העיקרית, אבל תוספות שנוצרו זה הולך לכולל. ולכן בכזה דבר שמגיע דבר תוספת על המשרד הדתות זה שייך לכולל. כל פנים אבל גלשנו. בואו רגע נדבר על לקחת שכר על תלמוד תורה. אז פה הרמב"ם אומר, אני רוצה לקרוא לכם הרמב"ם בפרק ג' מלכות תלמוד תורה. הרמב"ם אומר, כל המשים על ליבו שיעסוק בתורה ולא יעשה מלאכה. אחד אומר, שמע, אני רוצה ללמוד תורה, לא עושה מלאכה, ויתפרנס מן הצדקה, יעשה שנורר, נכון? אומרים שנורר ביידיש זה שנורר. ויתפרנס מן הצדקה, הרי זה חילל את השם. אומר, חילול השם. מי שאומר, אני רוצה, משים על ליבו שיעסוק בתורה ולא יעשה מלאכה, ויתפרנס מן הצדקה, הרי זה חילל את השם. הוא ביזה את התורה. זה ביזיון התורה להגיד כזה דבר, אני לא עובד, אני מפרנס מן הצדקה. ידעת כזה רמב"ם? לא. אני מכיר לך את הרמב"ם, לא ממציא מילה. להתפרנס מן הצדקה, הרי זה חילל את השם. אז רגע, אתה לא לתת להם צדקה? רגע, אני יודע מה אתה הולך להקשות, אני לא סיימתי. שנייה. להתפרנס מן הצדקה, הרי זה חילל את השם. וביזה את התורה. וקיבה מאור הדת. קיבית את המאור של הדת. הרסת את היהדות, אומר. וקיבה מאור הדת, וגרם רעה לעצמו, ונטל חייו מן העולם הבא. אומר, הפסיד עולם הבא. בא ללמוד תורה, מפסיד את העולם הבא. לפי שאסור ליהנות מדברי תורה בעולם הזה. אמרו חכמים, כל הנהנה מדברי תורה, נטל חייו מן העולם. ועוד ציבור ואמרו, אל תעשה מטרה להתגדל בהם, ולא קרדום לחפור בהם. ועוד ציבור ואמרו, אהוב את המלאכה, שנא את הרבנות. הכי טוב להיות מלאכה, נגר, צורף וכולי. אהוב את המלאכה ושנא את הרבנות. וכל תורה שאין עימה מלאכה, סופה בטלה וגוררת עוון. וסוף האדם זה שיהיה מנסתם את הבריות. למה? אין לו כסף, הוא מתפרס מן הצדקה, לא כולם נותנים לו, סופו לנסתם את הבריות. אז מה נעשה איתו? הם מספרים על אחד קפצן שאסף כסף בשוק, הוא אומר לכולם, הוא עיוור. אחרי זה ראו אותו בתחנת אוטובוס קורא עיתון. באו אליו ואמרו לו, איך אתה עיוור קורא עיתון? הוא אומר, אני לא קורא את המודעות, אני רק מסתכל על התמונות. הוא אומר, פה הרמב"ם אומר, אדם זה יש סופו מלסתם את הבריות. אז אם כן, שואל פה הכסף משנה, מי כתב את ספר כסף משנה פה בהגאות בצד? מי כתב את הכסף משנה? כסף משנה, חיבר אותו רבי יוסף קארו, נכון? איפה קבור רבי יוסף קארו? בצפת. הייתם בקבר שלו, אני מקווה. זה סגולה, זה דבר גדול, וליד זה מי קבור? הארי הקדוש, וליד זה מקווה הארי, מי שלא טבל שם, שילך, זה דבר טוב. כל פנים, סוף האדם שיהיה מלסתם את הבריות. שואל הכסף משנה, רבי יוסף קארו, זכותו יגן עלינו, אמן. שואל, הרי ראינו שכל התלמידי חכמים כן נותנים שכרם מן הציבור. ראינו מלא שכן נותנים שכרם מהציבור, כמו שהרמב"ם בעצמו כותב בהלכות דיינים, מצווה על הקהל להעמיד דיינים ולשלם להם שכרם כדי שישפטו את עם ישראל. וגם שם זה לימוד תורה. אז אם כן, הרמב"ם סותר את עצמו. הרמב"ם פה אומר, אוי ואבוי לך אם תיקח כסף עבור התורה. ובהלכות דיינים הוא כותב חובה על הציבור לפרנס את הדיינים. עכשיו איך יהיה דיינים אם כולם ילמדו, כולם יעבדו? צריכים שיהיו אנשים שמההתחלה בונים את עצמם, נכון? מכשירים את עצמם. אז הנה, אתה רואה שנותן שכר מן הציבור.
קושייה אחת. קושייה שנייה, הרמב"ם בסוף בהלכות שמיטה ויובל, בסדר זרעים, חיפשתי פה, אין לכם את הכרך הזה, הוא כותב גם כן, שאדם שרוצה ללמוד תורה כל חייו, הרי זה קודש קודשים, ואין לו בעיה ליטול שכרו מן הציבור. ופה הרמב"ם כותב בפרק ג' בהלכות תלמוד תורה, אוי ואבוי לך אם תיקח כסף מן הציבור. אז איך זה מסתדר? 3 רמב"מים שסותרים אחד את השני. פה הוא מחמיר, ובהלכות שמיטה ויובל הוא מתיר לקחת, בהלכות דיינים הוא מתיר לקחת, ובפירוש המשניות למסכת אבות הוא עוד הפעם אוסר. 2 מקומות שהוא אוסר, 2 מקומות שהוא אוסר, 2 מקומות שהוא מתיר. פרק ד' במסכת אבות הוא כותב שם דברים חמורים מאוד שאסור לקחת. אז איך זה מסתדר? אומר הכסף משנה, דבר ראשון אפשר להגיד, עת לעשות להשם הפרו תורתך. אנחנו לא עושים כמו הרמב"ם הזה, אנחנו תופסים את הרמב"ם השני, כי חייבים שיהיו אברכים שלומדים תורה, שיחזיקו את התורה בעם ישראל. אין מה לעשות, אם כולם ילכו יעבדו, ולא יהיה מי שילמד תורה, התורה תשתכח. זה ברור. זה אומר תירוץ אחד. תירוץ שני, הוא אומר תירוץ יפה מאוד, הוא אומר. תארו לכם בן אדם, שמע, אומר, אין לי כוח לעבוד. מה, אני צריך להיות אינסטלטור, לריב עם אנשים על תוסיפו לי כסף? מה אני צריך? בוא נשב בכולל, רגל על רגל, איך שאומרים ככה, כן? בשב עם רגל על רגל, קבל משכורת, יושב במסגן, נהנה, תענוג, למה ללכת לעבוד? זה מה נקרא לו? זה עצלן, נכון? על זה הרמב"ם דיבר פה. הרמב"ם דיבר פה על אחד שאין לו כוח לעבוד. אז זה אומר, אין לי כוח לעבוד, אבל אני צריך כסף, אז מה אני אעשה? בוא נשב בכולל. כזה דבר הרמב"ם דיבר עליו, קיבע את הדת, הרי זה חילל את השם, מה עוד? חילול השם, קיבע מאור הדת, הרסת את התורה. זה הרסת את התורה. כי אומרים לו, אדוני, אתה באמת רוצה ללמוד תורה? אומר, לא, אבל פשוט אני צריך כסף, אין לי כוח לעבוד, אז בוא נשב בכולל. יושבים, הפסקת צהריים, מעשנים בחוץ, הכל תענוג. מקבלים עוגיות, עילוי נשמת, תענוג, נכון? למה ללכת לעבוד כמו חמור? יושב בכולל. זה חילל את השם. אבל אחד שאומר, שמע, אני רוצה לקדש שם שמיים, אני רוצה לזכות את הרבים, ואני צריך ללמוד תורה, אבל איך אני אלמד תורה? מה יהיה פרנסה? כזה דבר, אומר הרמב"ם, זה מצווה לקה להעמיד דיינים. ואיך הוא מעמיד דיינים, איך הוא מעמיד שופטים, איך הוא מעמיד פוסקי הלכה? על ידי זה שהם בונים את הפוסקי הלכה. ואיך אפשר לבנות? צריך פלוס. מה אני מזומני, איך שאומרים? זה בסדר גמור. כי זה לא שמשעמם לו ואין לו כוח לעבוד. הוא באמת רוצה ללמוד תורה, אבל הוא צריך את ההחזקה של הפרנסה. אז הוא לוקח כסף מהכולל על התורה, או על זה שהוא מתבטל ממלאכה? אחד שרוצה באמת ללמוד תורה. רק שכר בטלה. רק שכר בטלה. אין דבר כזה עושה כסף על תלמוד תורה. עושים, אתה בא לכולל, אתה מקבל כסף על זה שאתה לא עושה מלאכה במקום אחר. וגם רופא. מה אני בחינם, אף אתה בחינם. אחד שאומר, אני רוצה ללכת לבקר חולה, אבל תן משהו, אתה יודע ככה, אני עושה פה מצווה, תן משהו. זה אסור. אתה יכול להגיד, תן לי שכר בטלה על זה שאני הולך לבקר חולה. או, מה הקדוש ברוך הוא מנחם אבלים, כל הדברים האלה שמצוות שאדם עושה, אסור לו לקבל שכר. מה יכול לקבל? שכר בטלה. על זה שאני לא עושה מלאכה במקום אחר, זה נקרא שכר בטלה וזה מותר ליטול. ומילא הרמב"ם הזה מדבר באדם שאין לו כוח לעבוד. אין לך כוח לעבוד, אתה אומר יאללה נתפוס טרמפ על הכולל. אבל אחד שרוצה באמת ללמוד תורה, אין שום בעיה. טוב שלא נשמע, הוא נשמע, אולי הוא התחיל בהתחלה, אין לו כוח, אבל אחר כך הוא, התורה, תחזיר אותו, הוא יעבור לעבוד את התורה. אתה אומר, אז גם באחד כזה, אבל הבנתי מה אתה אומר, אבל מה הרמב"ם שאסר? פה קיבע מאור הדת. על מי הוא מדבר פה? גם פה תגיד, בתוך שלא לשמע, בא נשמע, למה לא אומרים את זה? כנראה זה יותר מדי גרוע, זה כבר ממש לא לשמוע. כאילו זה כמו לקנטר כזה. אז זה כנראה, כן, מה שאתה אומר, הערה חשובה. על כל פנים, אז זה הדין, זה הדבר הבסיסי ביותר שיש לנו, שהלימוד תורה שלנו זה מה שמקיים, וזה מה שכתוב גם בפסוק, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ הוספתי. מה זה בריתי? אז יש מחלוקת בגמרא בין דרים, או בריתי זה ברית מילה, או בריתי זה התורה, שבלי התורה אין קיום לעולם. ולכן זה הדבר הגדול שאנחנו רואים. באמת שואל האור החיים הקדוש, אנחנו יודעים שלקרוע את ים סוף זה היה דבר גדול, נכון? ים סוף. אבל אתה רואה אחרי זה היו כמה אמוראים בגמרא שגם קראו את הים. נהר בירן, חלוק ממך, היו כמה תנאים שגם הצליחו לקרוע את הים. אז מה החידוש הגדול בקריאת ים סוף? אתה רואה כבר תנאים רגילים עשו את זה. אומר האור החיים הקדוש, יש הבדל גדול בין קודם מתן תורה לבין אחרי מתן תורה. לפני מתן תורה, לקרוע ים סוף, אתה משנה סדרי בראשית. סדרי בראשית היה שהים יזרום כרגיל, פתאום אתה חוצה אותו לשתיים, זה דבר לא שכיח, זה דבר לא הגיוני. איך קורה כזה דבר? בכזה דבר אני אומר מה?
זה דבר גדול. אבל אחרי שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, לקרוא את הים זה בקטנה. כי התורה נמסרה לחכמי הדור. וחכמי הדור, גם התורה וגם הטבע נמסר לחכמי הדור. ואם החכם הדור החליט לחתוך את המים של הנהר, המים יחתכו בלי בעיות. לכן הכוח של התורה, כמה זה חשוב, וחובה לכל אדם להחזיק את התורה בכל דרך שהוא יכול, וזה מעלתו גדולה מאוד. עכשיו, גם אדם שאומר, תשמע, אני לא יכול לתרום לתורה או דברים כאלה, לפחות אני בא בעצמי ללמוד תורה, אז מה זה גורם? שגם אחרים יבואו. וגדול המעשה יותר מן העושה. מה זה מעשה? אחד שגורם לשני לתת צדקה, אומר לו, שמע, בוא תראה, אתה צריך לתרום וזה, והוא תרם. מי קיבל יותר שכר? זה שגרם לו לתת את הצדקה, כי הוא התבייש. לא נעים לבקש מבן אדם. אז כזה דבר, זה גורם לו לתת את הצדקה, אז גדול המעשה יותר מן העושה. אני רוצה להגיד לכם קושייה ששואל אותה הרב פינקוס. אני לא אגיד לכם מה הוא מתרץ, כי אני חושב שהתירוץ שלו אני לא מסכים, לעניות דעתי, אני אגיד לכם תירוץ שלו. הוא שואל שאלה, הרב פינקוס, אתם מכירים, הרב שמשון פינקוס, יש לו ספר איזה? שערי שמשון, יש לו שערים בתפילה, יש לו המון ספרים הוא כתב. הוא שואל שאלה כזאת. אנחנו יודעים שלמה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בכלל? למה? הרי הקדוש ברוך הוא תכלית הטוב להיטיב, נכון? הקדוש ברוך הוא הטוב, הוא הדבר הכי טוב שיש, שהוא רוצה להיטיב איתנו, נכון? עושה אותנו טובות. אז למה להביא אותנו פה לעולם הזה כדי שנעבוד והכל יהיה לנו פה כל העולם הזה שזה קשה לעבור את העולם הזה? תן לנו ישר עולם הבא, טיק טק מיקרוגל, שלום על ישראל. למה צריך לעבור פה בעולם, מלחמות ושואה וחרבות ברזל ומבצעים כל הזמן? מה צריך את זה? תעשה לנו איך שאומרים טרמינל ישיר לגן עדן ושלום על ישראל. מה התשובה? נתקבל שכר, ישר תקבל, מה הבעיה? כל השכר ישר תקבל אותו לגן עדן. תרבה הכל, ניתן לך את כל המצוות, הרי תחליט את טוב להיטיב, תקבל את הכל, כל המצוות שאתה רוצה, כאילו הקמת 700 ישיבות והכל, תחליט את טוב להיטיב, אז כל אחד כאילו בנה 700 ישיבות. או, יפה מאוד. שיהיה מה? קבל שכר. לא, זה מה שאתה אומר, זהו, קבל שכר, הקדוש ברוך הוא ייתן לך את כל השכר שבא. לא מתבייש כאילו. או, לא יתבייש זה משהו. כשאנחנו אומרים, נעמה דקיסופה, מה זה נעמה? נעמה מה זה? לחם, וכיסופה זה בושה. הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, אין לי בעיה לתת לכולם עולם הבא למקום, מה אכפת לי? תחליט הטוב להיטיב, נכון? רק מה? אדם מתבייש, יגיד, שמע, אני פה נמצא בעולם גן עדן, צדיקים, התותרים בראשיהם נהנים מזיו השכינה, ולא עמלו על זה בכלל, תרגיש בושה. זה כמו שאתה נותן להעניק צדקה, אחרי זה תראה אותו ברחוב, תראה שהוא עובר לצד השני, לא נעים, נכון? פה הקדוש ברוך הוא אומר, בואו פה לעולם הזה, תעמדו בניסיונות, ותרוויחו את הכל, וזה מגיע לכם בדין ולא תתביישו. החיסרון הוא הבושה. באנו פה לעולם שאין לנו בושה בעולם הבא. אז אם כן, יש לשאול שאלה. אם אתה אומר שבאנו פה לעולם כדי שאין לנו בושה בעולם הבא, לכן נרוויח את מה שמגיע לנו בדין, אז אם כן, למה כתוב בגמרא, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. הגמרא אומרת שאם הקדוש ברוך הוא לא יעזור לנו נגד יצר הרע, אי אפשר. אז מה אתה רואה פה? שצריך עזרה מהקדוש ברוך הוא, נכון? אז אם צריך עזרה מהקדוש ברוך הוא, עוד פעם נעמה דקיסופה, אז מה הרווחנו? עוד פעם בושה. אתה אומר, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו פה, ובראתי לו יצר רע, ובראתי לו יצר, בראתי לו תורה תבלין, אבל עדיין צריך, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אז אם אני צריך את העזרה של הקדוש ברוך הוא, אז מה עשינו? עוד פעם נעמה דקיסופה. ככה שואל הרב פינקוס. שזה קושייה? זה השתדלות שלו, הוא עושה את עצמו השתדלות. אבל אז מה? יותר... ומתי זה נעמה דקיסופה? רגע, נמשיך, ומתי זה נעמה דקיסופה? זה יוצא כאילו, אתה אומר. מתי זה בושה? אתה לא משתדל. יפה מאוד, שלא עשה שום השתדלות. יפה מאוד, זה התירוץ הפשוט. אם אתה לא עושה כלום, וישר תקבל עולם הבא, אז יהיה לך בושה. אני אומר, לא עשיתי כלום, אפילו פתחו של נחת לא עשיתי. אז איך אני אקבל פתחו של עולם? לא עשית כלום. אז זה יהיה בושה לעולם ואחרי צריך לבוא פה. אבל אחרי שאדם בא לפה ועושה את ההשתדלות, בא פה לשיעור תורה ביום חמישי, במקום עכשיו לראות טלוויזיה או לא יודע מה לעשות בבית, בא פה ליעקב אחווה 21 לשמוע דברי תורה. אתה עושה השתדלות. ויש ברוך אומר, אתה איתי? אני איתך, אתה פה, אז עכשיו אני אעזור לך גם. ולכן העזרה הזאת זה לא נעמה דקיסופה. בושה זה כשאתה לא עושה שום דבר. אבל נגיד פועל שעבד, אתה שומע? פועל שעבד אינסטלטור, והוא עשה עבודה בשביל מישהו, שומע? פועל שעשה עבודה בשביל מישהו, וקיבל כסף, הוא מתבייש בכסף הזה? לא. לא, כי הוא עבד על זה. אבל אם אחד יראה אותו בחוב ויגיד, שמע,
אתה נראה לי אדם מסכן, קח 200 שקל. זה בושה לקבל את זה, נכון? אותו דבר פה. אם אנחנו עושים השתדלות, באים לעשות את המצוות, כל יום מתפללים 3 תפילות, כל יום לומדים תורה, הקדוש ברוך הוא אומר מצוין, אתה איתי, אני אעזור לך, נפתור לך בעיות, יהיה לך חיים מאושרים, הכל בסדר. אבל אם אתה לא עושה כלום, אז זה בושה. אז לכן אנחנו באנו... למה מלמד תורה, זה בושה לקחת. מי שמלמד תורה. שכר בטלה? כן. שכר בטלה אין בעיה. לא, מה זה שכר בטלה? שזה שאני לא עובד, אני בא ללמד תורה. אם הוא עובד ואחרי זה גם מלמד תורה, כי הוא לא מספיק לו, זה גם, אז מה? אין בעיה, אבל הכל זה שכר בטלה, לא על התורה, אי אפשר לקבל כסף על התורה. שכר בטלה. זה שאני לא עובד בהייטק, לא עובד במקום אחר, שכר בטלה. כי אחרת יש לנו בעיה, הרי לימדתי אתכם חוקים ומשפטים, אומרת הגמרא, לימדתי אתכם, מה אני בחינם, אף אתה בחינם. אז אם כן, שואל הירושלמי, הר"ן מביא ירושלמי, איך אפשר לעשות, ללמוד תורה ולקבל כסף? איך אפשר לרפות? כל הרופאים תסגור את כל הבתי חולים, פה הכי קרוב זה סורוקה. השרון, תסגור את הכל, אסור לקבל כסף על הזה. ואיזה רופא יבוא בחינם? אף שהוא לא יעשה בחינם, ובוקר טוב לא יגיד לך בחינם. אלא מה? אני אומר, זה שכר בטלה. אז זה היתר היחידי, לקחת רק שכר בטלה. אבל אחרי שאדם בא ללמוד תורה ומראה לקדוש ברוך הוא את ההשתדלות שלו, אז אין לי פה בעיה לקרוא לזה השתדלות שלו, וזה לא נעמד כיסופה. כמו פיתחו לי פתח פתחו של מאכל, ואני אפתח לכם פתחו של עולם. כי עשיתם משהו. איך אתה פותח פתחו של עולם? נעמד כיסופה. זה בושה, יהיה לנו בושה שנתת לנו פתחו של עולם. זה יהיה לנו בושה. לא, זה לא בושה. זה לא בושה, זה מה שמגיע לך, כי עשית השתדלות. ואיפה עוד ראיה לזה? הגמרא בסוף מסכת מכות אומרת, בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכין אותו. מוליכין אותו. שואל המהרש"א, מה הקשר מוליכין אותו? למה לשון רבים? הרי זה מדובר כלפי הקדוש ברוך הוא, נכון? מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. צריך להיות בדרך שאדם רוצה ללך, מוליך אותו הקדוש ברוך הוא. למה לשון רבים? מי זה מוליכין? אתם מכירים את הקושיה הזאת? אתם חייבים להכיר את המהרש"א הזה. תסתכלו בסוף מסכת מכות, יש מהרש"א בסוף, הוא שואל את זה. למה בדרך שאדם רוצה ללך מוליכין אותו? צריך להיות מוליך. זה בורא או לא מוליך אותך? מה הקשר מוליכין? אומר המהרש"א, מוליכין אותו. זה מלאכים שאדם בורא מהמעשים שהוא עושה. אם הוא עושה חס וחלילה עבירות, והוא בורא מלאכים רעים, אז המלאכים רעים האלה אומרים לו, אדוני היקר, אתה שלנו, בוא נתקדם הלאה. מתחיל בעבירה קטנה, מתגלש עד שהוא מוצא את עצמו, השם ירחם. כי המלאכים הרעים שהוא ברא, הוליכו אותו לדברים רעים. אבל אם הוא עשה מעשים טובים, ירבה תורה בעם ישראל, זיקה את הרבים, התפלל, עשה את הברכות, עשה מקסימום שיכול, אז הוא ברא מלאכים טובים. אז הם מוליכים אותו לעוד מצוות. אז לכן בדרך שאדם רוצה ללך מוליכין אותו, אותם מלאכים שהוא בעצמו ברא לעצמו. לכן, אותו דבר גם כתוב בערב שבת, שאדם חוזר הביתה אחרי התפילה, אם הוא בא וצועק על אשתו, יפת מה? למה האוכל לא מוכן? למה לא דאגת לי? בסוף, אין רבנים מקריית ספר. למה האוכל לא מוכן? יפת מה? אני התחתנתי איתך כדי שיהיה אוכל בליל שבת. למה השולחן ככה בלגן? אז המלאך הרע אומר לו, אדוני, תשמע, למלאך הטוב, תראה איך הוא מתנהג. מהקיא על ראשו אומר, תגיד האמן שגם שבת הבא יהיה. שיהיה אותו דבר, כל הזמן שיהיה מלחמה. אבל אם הוא בא, אומר לאשתו היקרה, לא נורא שהבית לא מסודר, ביחד נסדר, הכל בסדר, אין לך מה לדאוג. הוא זורם איתה, אז הוא בורא מלאך טוב, אומר לו המלאך הרע, האמן שגם יהיה שבת הבאה. אז לכן, כל אדם שבונה לעצמו את המערכת, הוא תלוי בעצמו. לכן אומר המהרש"א בסוף מסכת מכות, בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכין אותו, אותם מלאכים שהוא בעצמו ברא. אם הוא ברא מלאכים טובים, מצוין. אם הוא ברא חס וחלילה מלאכים רעים, אוי לו ואוי לנפשו. לכן, מוריי ורבותיי, כאשר אנחנו מסתכלים על עשיית המצוות, אם אדם עושה את המצוות בעצבות, זה הדבר הכי גרוע. למה הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, עד שאתה כבר בא עושה את המצווה ואתה עושה את זה בעצבות, אז מה הרווחת? מה הרווחת? מי ביקש זאת מידכם? רמוס? חצריים. בוא תעשה את המצווה, תהיה בשמחה. אפילו לקום בבוקר לתפילה זה קשה. אדם רוצה לישון עד שעה 7-8 וללכת ישר לעבודה. אומרים לו, לא אדוני, אתה תקום ב5. תבוא לבית הכנסת, תגיד סליחות בחודש אלול. אין לך ברירה. זה דבר שזה קשה, אבל אם אדם בא בעצבות, הקדוש ברוך הוא אומר, מה עשית? מה עשינו בזה? בוא תעשה את הדברים בשמחה. ואיך מגיעים לעבודת השם בשמחה? איך מגיעים לזה? על ידי שמבינים למה אנחנו צריכים לעבוד את השם. אם אדם מבין שזה הדבר הכי טוב בשבילו, הוא יעשה את זה בקלות. דוגמה לדבר, סטודנט שבא ללמוד רפואה באוניברסיטה, הם לומדים שם המון שעות, צריך לקום בבוקר מוקדם, עד הערב ללמוד. אבל הוא לומד את זה, הוא משקיע בזה, נכון? מגיע בזמן, הולך בזמן והכל. למה? כי הוא רואה את התכלית.
הוא מבין שיש לזה תכלית, הוא רואה את הסוף. אנחנו צריכים גם, כל המצוות שאנחנו עושים, זה מה שאנחנו לוקחים איתנו לעולם הבא. ואת כל הדברים שאנחנו ניקח איתנו לעולם הבא, זה רווח שלנו. אז עכשיו, אדם שבא ואומר, אני אעשה את המצוות כמה שאני יכול, איך שאומרים, בקטנה. למה לעשות בקטנה? תעשה את זה בגדולה, תשקיע. אני פגשתי מישהו לפני כמה זמן עם תפילין מהבר מצווה, בן אדם בן 50 עם תפילין מהבר מצווה. מה הסיכוי שהתפילין שלו כשרות? הוא היה בטיולים? כמה שנים? היה בטיולים, היה טייל, הריבוע השתפשף, צריך להחליף, אין מה לעשות. כמו שאתה הספה שלך, כמה פעמים החלפת? כמה רכבים כבר הספקת להחליף? טסלה, למבורגיני, כל היום אתה מחליף רכבים, מחליף ספות, אז תחליף גם את התפילין, מה קרה? אז כל הדברים האלה, אדם צריך לשים לב, להשקיע במצוות, ולא להגיע למצב כזה שעושה את המצוות בקושי, כאילו קשה לו. לא קשה, אנחנו עושים את המצוות בשמחה, כי זה מה שהולך איתנו לעולם הבא, וזה הדבר הנפלא שיש. שזה משהו שרציתי לשאול, כאילו אמרת על העניין של שבת, נגיד באת והאישה הייתה אישה כועסת, אבל זה לא מחייב, כאילו שגם, נגיד המלאך אמר לו למלאך השני שגם שבת הבא יותר רבה. זה לא מחייב, נכון? כאילו, בוא נגיד, כעסת פעם אחת, אז יצא לך לכעוס פעם אחת, אז מה, גם שבת הבאה זה יהיה ככה? כאילו, מה אתה מתכוון? אז כתוב במדרש, מה אני יכול לעשות? זה כתוב במדרש, שמלאך כאילו, הטוב. בן אדם טעה שכעס פעם אחת, אז מה, שבת הבאה זה גם יקרה? אם הוא חזר לתשובה כזה. כן, זהו. הוא הוא צריך להיות במצב הכי טוב שיש. במצב הכי טוב שיש, שיהיה תמיד רק בשורות טובות בבית, שאומרים. נגיד לך משל, רופא אחד פגש את החולה שלו, אומר לו, תשמע, יש לי בשורות טובות ורעות להגיד לך. יש לי בשורות טובות ורעות. מה אתה רוצה שנתחיל, עם הרעות או עם הטובות? מה נראה לך שהוא אמר? רעות. מי אמר עם הרעות? ברור שעם הטובות, מי רוצה לשמוע כל דבר? מה הוא ענה לו? מה הוא אמר לרופא? אני רוצה לשמוע קודם בשורות טובות. כל אדם רוצה לשמוע תמיד טוב. עכשיו אתה רוצה לשמוע רע, אדם רוצה לשמוע רע. תמיד דבר טוב קודם. תמיד, לסיים דבר טוב זה עוד נושא. אבל קודם כל, לשמוע תמיד באוזניים, רוצה לשמוע דבר טוב. אז שאלת הרופא, טוב תתחיל בטובות. הוא אומר לו, תשמע, יש לך עוד 7 ימים לחיות. אז הוא אומר לו, זה דברים טובים שאתה אומר לי? אז מה הדברים הרעים? הוא אומר לו, אני כבר 6 ימים מחפש אותך. צריך יום אחד, 6 ימים כבר מחפש אותך, איפה היית? איפה היית? אז לכן, זה דבר לא טוב. לכן אדם צריך תמיד שיהיה בשורות טובות בבית. הוא בא, גם אם הבית לא קצת מבולגן, קצת זה, לא נורא, צריך להגיד לאישה כל הכבוד, את דואגת לנו לילדים, מגדלת את בנינו, מצילנו מיצר הרע, כל מה שהגמרא אומרת שמה, אז לכן זה דבר טוב. וידוע, שאדם מחפש סגולה לעשירות וכו' וכו', יש סגולה מה שכתוב בגמרא מסכת בבא מציעא. הוקירו נשייכו כי היכי ותתארתו. רב אמר לבני מחוזה, רב היה גר בבני מחוזה, הוא אמר להם שמה תוקירו את הנשים שלכם כדי שתתעשרו. למה? כי היא מקור הברכה. זה הולך על השבת, אבל יש לנו עוד פסוק, ולאברהם היטיב בעבורה, שבגלל מי הקדוש ברוך הוא היטיב לאברהם? בזכות שרה. אומרת הגמרא, אומרים מפה שבזכות האישה יש שפע, וגם בזוהר כתוב שהצינור של השפע של הפרנסה בבית זה מגיע מהאישה. הצינור מגיע מהאישה, לכן צריך לשבח את האישה, לתת לה מתנות, ללכת איתה בערב וכו' וכו', לפרגן לאישה זה דבר טוב. שואל רבי חיים ויטל, הוא אומר כזאת קושיה, הוא אומר בברית מילה שיש לנו, שיש ברית מילה, מה אנחנו מברכים את אבי הבן? שהילד שלך יזכה, שהתינוק הנימול יזכה לתורה, לחופה ולמעשים טובים, נכון? אומרים את זה בברית וכולי. אז שואל הרבי חיים ויטל, למה אומרים תורה, חופה ומעשים טובים? מתי אדם חייב לעשות מעשים טובים? כל הזמן. כל הזמן, גם במצווה הוא יתחייב מדאורייתא. אז למה אתה אומר לי תורה, חופה, תורה חופה אני מבין, תורה בבר מצווה, חופה בגיל 18, 20 וכולי, ומעשים טובים, למה בסוף? זה צריך להיות יחד עם תורה, צריך להיות תורה, מעשים טובים וחופה. אומר, קושייה? אומר רבי חיים ויטל, תשמע טוב, כל המצוות שאדם עושה בן אדם לחברו לפני שהוא יתחתן זה לא חוכמה. למה זה לא חוכמה? כי חברים שלו אומרים לו, וואי, איזה בן אדם טוב אתה. תשמע, הוא מרגיש ככה, נותנים לו כבוד, אז הוא עושה עוד הפעם מצוות. או גם לא נוח לו שישנאו אותו. אם הוא נגיד יתנהג בצורה לא יפה, אז לא יהיו לו חברים, לא יהיו לו נחמד, אז לכן הוא עושה טוב לשני כדי שיהיה לעצמו טוב. אבל מתי אדם נמדד אחרי שהוא מתחתן, איך הוא מתנהג עם אשתו? אם הוא מתנהג עם אשתו כמו פלא, האדם צועק עליה, מרביץ לה, חס וחלילה, עושה כל מיני דברים לא נעימים שאנחנו לצערנו שומעים, אז אומרים לו, אדוני, שיש לך פה אפשרות לעשות חסד באמת, אתה לא מקיים. אז לכן את השכר שאתה רוצה על המצוות שעשית כשהיית רווק, ועשית כל מיני מעשים טובים בחוץ, אומר רבי חיים, לא תיטול מאומה.
הוא אומר, מאומה לא יקבל, אדם שבבית לא מתנהג יפה עם אשתו, הכל המעשים טובים שהוא עשה לא יקבל שום דבר. שום דבר. אדם נמדד לפי אשתו בבית. אם אדם מכבד את אשתו בבית, אז הקדוש ברוך הוא אומר, עשית לי תורה, אתה לומד תורה, עשית חופה, אני עכשיו יכול לתת לך למעשים טובים, כי אני רואה שאתה מתנהג טוב. כי גם בבית, שאתה לא מקבל את הפרגונים, בכל זאת אתה עושה, כמו שאומרים, אחד אשתו אומרת לו, תתקן את המנורה, לוקח לו חצי שנה עד שהוא מתקן. אבל שהשכנה הזקנה ביקשה, תתקן את המנורה, תוך שנייה הוא הלך ותיקן. מה ההבדל? דואג לאחרים. כי לאחרים היא אומרת, וואי, איזה בן אדם טוב אתה, כל הכבוד לך, תבורך, תזכי למצוות, אבל שאשתו, שהוא עושה לאשתו כזה דבר, היא לא כזה מעריכה אותו. ואם הוא בכל זאת עושה, אז שכרו גדול מאוד, ולכן ייתנו לו שכר גם על דברים שהוא עשה לבן אדם לחברו, כשלא קשורים מאשתו. כי אומרים לו, בוא נבחן אותך. זה כנגד זה עשה אלוקים. זה בדיקה שאדם בודק את עצמו על ידי זה שהוא מתנהג יפה עם אשתו. זה מספרים על אחד שאשתו באה לבית הדין הרבני, אמרה, אני רוצה להתגרש, בעלי אוכל בשר וחלב. אמרו לו, מה? בעלי אוכל בשר וחלב? אדם דתי, אנחנו מכירים אותו מהבית כנסת, כל יום 5 בבוקר הוא בא לתפילה, עושה אוכל בשר וחלב, הוא אומר כן. בית הדין הרבני שאל איך יכול להיות כזה דבר. הלכו לחקור איך זה קרה. אז שלחו איזה רב אחד לשאול את הבן אדם הזה ככה בסתר, תגיד לי, אתה אוכל בשר וחלב? הוא אומר לו, לא אוכל בשר וחלב. אז תגיד, אתה מקפיד על 6 שעות? כן. אז תגיד לי, למה אשתך אומרת שאתה אוכל בשר וחלב? אז הוא אומר, תקשיב טוב, אני גומר לאכול ארוחה בשרית, אני מבקש מאשתי נס קפה. אבל עד שהיא מביאה לי את זה כבר עובר 6 שעות. זה נכון. כבר עובר 6 שעות, עד שהיא זז, זאת עד שהיא זז. כל פנים, בבית של בן אדם שהוא מסתכל על איך שהוא מתנהגים עם אשתו והילדים וכו', זה הבדיקה. ואם הוא לא מתנהג יפה, אז מאומה הוא לא יקבל על המצוות אחרים שהוא עושה. הלך, פתח בית כנסת, הלך, פתח גמחים, עזר לאחרים, הציל אנשים ממוות, היה לא יודע איפה עשה, היה בצבא, היה גנרל, לא יודע מה עשה, אבל אם אשתו לא יודע להתנהג, לא מקבל מאומה. ולכן כמה זה חשוב, מוריי ורבותיי, לכבד את האישה בבית, וחוץ מהדבר הזה גם יש את הברכה. הוקירו נשייכו כי היכי דתתארתו. אם אתם רוצים לקבל עשירות, צריך לייקר את האישה. וכל דבר מכיר, גם כותב לפתק שיהיה לך יום נעים, גם את המצווה מהתורה. ושימח את אשתו. כל הדברים האלה אדם עושה, וזה דבר חשוב מאוד שכל אחד יעשה ויעזור לבית שלו, והוא מרוויח גם לעצמו עשירות, וגם מרוויח שהמעשים טובים שהוא עושה כלפי אחרים, באמת הוא יכול לקבל על זה שכר, ולא יהיה אור ופרח, איך שאומרים, שעושה מצוות ולא מקבל שום דבר. הם מספרים על אחד, רצה להיות שומר באיזה סופר, אז הוא הלך לאחראי שם בסופר, אמר לו, תשמע, אני רוצה להיות פה שומר. מחפשים שומר, אמר, בטח לא מצאנו שומר הרבה זמן, בוא תהיה שומר פה בכניסה, ניתן לך יום אחד ניסיון. יום אחד, אותו יום שהוא הגיע, היה בעבודה, באמצע היום הוא רואה איזה מישהו הולך לבקבוקים של הוויסקי, שזה יקר, כל בקבוק כמה עולה? בוויסקי כמה עולה בקבוק? 100 שקל. כמה? 100 שקל. לא, מהטובים. 500 שקל, הוא רואה, לוקח מהבקבוק ויוצא החוצה בלי לשלם. עכשיו השומר, בלי להתבלבל, רץ אחריו, הפיל אותו לרצפה, ההוא איבד את ההכרה, נתן לו מכות, מה אתה לוקח בלי לשלם? אז הוא חוזר לאחראי, אחרי שפינו את הפצוע הזה כבר באמבולנס, הוא חוזר לאחראי, אומר לו, תשמע, נו איך עבדתם? הייתי טוב, תשאל את הבוס הראשי אם אני יכול להתקבל לעבודה. אז הוא אומר לו, אני מצטער, הוא לא בהכרה, אי אפשר לשאול אותו. הוא הרג את הבוס. תבין, הוא הולך, רואה אותו, הוא לוקח בלי לשלם, ברור בלי לשלם, זה הסופר שלי, מה אתה רוצה? אז זה כמובן שאדם שעושה דברים צריך לחשוב טוב טוב מה הוא עושה לפני שהוא עושה כל דבר. וראיתי סיפור מאוד יפה על איזה אחד שהיה מלמד באיזה מקום והוא איחר לשיעור. אז אחד התלמידים שנכנס לשיעור, הוא עושה לו ככה. המלמד שם התעצבן, גם הוא איחר לשיעור, היה איזה פקק פה בצומת סגולה, איך שאומרים, וגם התלמידים עושה לו ככה. הלך נתן לו סתירה, תתבייש לך חצוף איך אתה ככה מתנהג למורה שלך. אמא של אותו ילד הגיע דווקא בדלת של אותו מורה בבית, אמר לו, אתה יודע מה אתה עשית? אני קניתי לילד שלי את השעון הזה $100. והוא פשוט רצה להראות לך את השעון החדש, הוא לא העיר לך, הוא רק הראה לך את השעון החדש שהוא קיבל, שתגיד לו תודה רבה, הוא בכלל לא בא להעיר לך בכלל, מה אתה ככה כועס עליו? זה צריך להתבונן, כל דבר שאדם עושה צריך להתבונן מה אתה עושה. זה שמישהו עושה לך ככה, זה אומר שהוא מעיר לך? הוא אומר לך, תראה, קניתי שעון חדש, מה קרה?
אז לכן כל דבר לגופו, אדם צריך להתבונן גם עם אשתו, כל דבר להתבונן, לעשות דברים בחוכמה, לא להיות היפראקטיבי. ישר פח, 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 לא, בעדינות, בוא נראה, בוא נדון לכף זכות, בוא נראה מה קרה. כל דבר צריך לבחון כל דבר ולא להיות עצבניים. זה הדבר הכי גרוע, וזה לצערנו, אני תמיד אומר שהתרבות המערב היא זה שגרמה את כל העצבים שיש לאנשים האלה. אתה רואה פעם, אדם שרוצה להוריד את החלון באוטו, היה צריך עם היד, נכון? להוריד ככה. היום מישהו מוכן לקנות אוטו שצריך להוריד ביד את החלון? כולם רוצים אוטומט, נכון? האופניים, פעם היה דבר יפה שנקרא אופניים רגילות, אופני הרים, נכון? היום כולם לוקחים אופניים חשמליות, דהיינו שלך יותר קל. הכל רוצים שלנו יותר קל, נכון? אבל מה זה גורם? עכשיו אנשים אין להם כבר סבלנות. אין סבלנות, אתה פותח את החלון, ישר צריך שיפתח. אתה נוסע באופניים, ישר צריך להגיע למקום, הוריד לנו את מידת הסבלנות. היום האוטו עם גיר ידני, מישהו מוכן לקנות? אין דבר כזה, כולם רוצים אוטומט. אז מה עכשיו, בגלל שנהיה אוטומט, מה קרה? אנשים לא מרוכזים בדרך, מדברים בפלאפון, חס וחלילה, ומתים. בדרך, בנסיעה, כמה אנשים סיפרו שראו אנשים שאחרי תאונת דרכים שמתים על הכביש עם הטלפון ביד. כי הוא החזיק את הטלפון ביד, בדיוק היה זה מת עם הטלפון, ואם היה לו ידני, אם היה ידני... היה מת עם ההילוכים ביד. לא יכול לדבר בטלפון. לא, בעיה, אבל לא היה בטלפון, כי היד שלו עסוקה, יד אחד על ההגה, נכון? איך היינו נוסעים פעם? יד על ההגה ויד על הזה, נכון? אז יש לך מקום להחזיק את הפלאפון? אין מקום. אבל עכשיו אמרו בוא נהיה חכמים לבטל את ההילוכים. מה עשה במקום זה? אנשים מדברים בטלפון ונוהגים, לא, עלינו תראה כמה תאונות דרכים. אז הדבר הזה, תרבות המערב רוצה שיהיה לנו חיים קלים. החיים קלים האלה זה נגד התורה. התורה אומרת, אדוני, אם אתה עושה חיים קלים, אז אין לך סבלנות לשום דבר. אתה צריך שיהיה לך סבלנות, אתה פותח את החלון לאט לאט, אז אתה, איך שאומרים, מפרק את העצבים נקרא לזה. לאט לאט אתה עושה דברים לעצמם הכל מהר, זה דבר גרוע ביותר. וכמה שהסבלנות זה חשוב, ולכן כאן אמרו חז"ל, פזיזות מין השטן. להיות פזיז זה דבר מן השטן, לעשות ההחלטות בלי לחשוב עליהם זה מהשטן. כי לפעמים אתה עושה טעויות, אתה לא יכול לתקן. יש דברים שאתה יכול לתקן, אתם יודעים, פרס נובל, יש לי סרטון ביוטיוב על פרס נובל, מי שרוצה לכתוב, אז זה פרס נובל. אז יש לי שם, מה הסיפור של פרס נובל, אתם יודעים? כן. איך זה התחיל פרס נובל? מישהו המציא את הדינמיט. יפה מאוד. היה אחד, המציא את כל הנושא הזה של פצצה שאפשר להרוג אנשים. אבל הפצצה, הדברים הדינמיט הראשונים, זה לא היה כל כך מיועד להריגה, זה היה מיועד לפוצץ ערים, כל מיני דברים בקטנה אפשריים, לא להרוג. אבל הוא פתאום רואה שצבאות שלמים, הורגים צבאות שלמים, מיליוני אנשים מתים בגללו. אז את כל המיליונים שהוא גרף, הוא ייחד את זה לפרסים של למען האנושות. ולכן כל שנה זוכים פרס נובל בעשרות אלפי דולרים. כמה זוכים? כמה זה פרס נובל? $500,000 משהו. $1,000,000 זה כסף מהירושה שאותו נובל הוריש על הטעות שהוא עשה. מוריי ורבותיי, תשימו לב איזה טעות הוא עשה. כמה אנשים מתו בגלל הנובל הזה. מיליארדים מתו. כל המלחמות שהיה מאז שהוא המציא את הדינמיט, כמה אנשים מתו והוא הצטער על זה. לכן הוא הקים את פרס נובל. ידעתם את זה? פרס נובל זה נובע מטעות. אבל הטעות הזאת היא נובעת בגלל שהוא דאג למה? דאג לעצמו. רצה להרוויח כסף, בסוף עשה טעות. אנחנו צריכים לחשוב כל מה שאנחנו עושים, לחשוב פעמיים. תחשוב 3 פעמים, 4 פעמים. תחשוב מה אתה עושה. אתה עושה דברים שיכולים להועיל או יכולים חס וחלילה להזיק. אדם בא הביתה צועק על אשתו למה הבית לא מסודר, אבל אם תחשוב שנייה לפני זה, תחשוב אם אני עכשיו צועק עליה, אז היא תחזיר לי חזרה, והלך הסעודת שבת. נכון? הלך סעודת שבת. מתחילים ברגל שמאל, מסיימים באוי ואבוי. ולכן כל דבר שאדם עושה צריך לעשות בבזיזות ובמתינות ולחשוב לפני מה שהוא עושה. כי לפעמים שאתה עושה דברים, אחרי זה אתה לא יכול לתקן. המעוות לא יוכל לתקון. יש דברים שאי אפשר לתקן. יש דברים שאפשר לתקן. אבל למה להיכנס לזה בכלל? לא מכניסים ראש בריא למיטה חולה. אדם מגיע לבית, הבית מבולגן, יגיד לאשתו, יאללה ביחד בואי נסדר. כל דבר אדם צריך לחשוב איך לשפר את הבית. ודבר נוסף ראיתי מאוד יפה, שמספרים על הרבנית זילברשטיין. הרב הייתה נשואה לרב יצחק זילברשטיין. הרב יצחק זילברשטיין זה החתן של הרב... מי? הרב זילברשטיין, חתן של הרב? אלישיב. אז הוא הייתה בת שהיא נפטרה, הוא קראו לה הרבנית זילברשטיין. היא, כשהייתה קוראת לילדים לעשות דברים מסוימים, הייתה תמיד מתרגמת את זה למצוות. אם נגיד הייתה רוצה שילד ילך לישון, מה אנשים היום אומרים? תעוף לישון, נכון? תעוף לישון, כאילו הילד הוא פרפר, תעוף לישון.
אומר לא, תגיד לו, בוא נקרא ביחד קריאת שמע על המיטה. שומע? בוא נקרא ביחד קריאת שמע על המיטה, ככה הייתה אומרת לילדים. בוא נקרא ביחד קריאת שמע על המיטה. או שהיא אומרת לילדים, בואו תאכלו ארוחת צהריים. מיד תאכלו! לא, בואו ניטול ידיים לסעודה. ככה הייתה מדברת איתה. ומי יצא ממנה? הרבנית קוק, שהתחתנה עם הרב דוב קוק בטבריה. זה בגלל שאדם מדבר עם הילדים בצורה נוחה, בצורה שהוא מתרגם את זה למצוות, הילדים יוצאים ילדים קדושים. אז לכן לא, יאללה כבר תלכו לאכול, תעוף לישון, כל המילים האלה זה לא בבית מדרשנו. זה לא בבית מדרשנו, זה מדרש של גויים, של אנשים רחוקים מהמצוות. זה לא שלנו. אנחנו קוראים לילדים, אומרים להם, בוא ניטול ידיים לסעודה. בוא תברך מזונות. אתה רוצה לאכול פסטה? לתת לילדים פסטה? יאללה תאכל. לא יאללה תאכל. בוא נברך מזונות. בוא נקרא קריאת שמע למיטה. בוא נקרא קריאת שמע של שחרית. כל הדברים שאתה מתרגם את אותו דבר. אתה תגיע לאותה תוצאה, אבל אתה מכניס את הילד לראש בצורה של קדושה. לא בצורה של צעקות, לא בצורה של דברים בטלים, לא בצורה שאין בזה שום תועלת. למה להגיד לילד תעוף? מה, הוא פרפר? שהוא עף לזה? לא. בבקשה, בואו נקרא קריאת שמע למיטה. וזה הדבר הגדול של חינוך ילדים, שזה אין מה לדבר בכלל חינוך ילדים, זה דבר כל כך חשוב, והכי חשוב זה הדוגמה האישית. אדם לא יכול להגיד לילדים שלו, תעשה משהו, והוא בעצמו לא עושה. נכון? הוא אומר לילדים שלו, תקומו בזמן, והוא קם ב-10 בבוקר. הוא אומר לילדים שלו, למה אתם לא קמים בזמן? כי אתה גם לא קם בזמן, מה אתה רוצה? מספרים על אחד שבא לרב חיים קניבסקי, והוא אמר לו, הרב, הבת שלי רוצה להניח תפילין. הבת שלי רוצה להניח תפילין, מה אני אמור לעשות איתה? אז אתם יודעים מה הרב אמר לו? מה הרב אמר לו? תתחיל להתפלל בבית כנסת. אומר, הוא מניח תפילין בשעה כשהוא קם בבית, לא הולך לבית כנסת. אז הבת שלו אומרת, גם אני רוצה להניח. אבל אם הוא היה אדם נורמלי, מתפלל בבית כנסת, לא מתפללים בבית. אז הבת לא הייתה רואה שהוא מניח תפילין. אז לכן כל הדברים האלה, כאשר האדם עושה מצוות ועושה את כל הדברים שיכול, גם ככה הוא מניח תפילין. אז תעשה את זה בבית הכנסת. אתה אומר לילדים, תבואו לאכול, בוא נברך ביחד מזונות. כל הדברים האלה שאתה מתרגם את זה למצוות, הילדים שלך יכולים לצמוח בשולם המצוות, וכולם רוצים שהילדים שלו יעשה מצוות, כי זה מה שנשאר לאדם בעולם הזה. אדם שנפטר אחרי 120 והשאיר פה ילדים לא עלינו עבריינים, מחללים שבת וכל הדברים האלה, זה הכל נשאר לו בשמיים. כולנו רוצים שהילדים שלנו יהיו צדיקים, אז צריך להשפיע עליהם בצורה הכי טובה שיש. בצורה הכי טובה שיש זה לחנך, להגיד דברי תורה בשבת. אני הייתי פעם בשולחן שבת, אבא יצא נרדם, אחרי הקידוש דגים נרדם. אז איך הוא מוסר את פרשת שבוע לילדים? אין פרשת שבוע, אין שום דבר. אבל אם הוא בא לשיעורי תורה, מכין ביום שישי קצת פרשת שבוע, 2 מקרא ו1 תרגום, משהו, הוא קצת יודע משהו, אז יכול למסור לילדים את הפרשת שבוע. ואז השולחן שבת נראה אחרת לגמרי. במקום לדבר על הבורסה בתל אביב, אתה מדבר על הפרשת שבוע, זה הבורסה הכי גדולה. פרשת השבוע, עכשיו פרשת וירא, זה הבורסה יותר טובה מתל אביב. ויהי רצון שבאמת נזכה לקיים את כל המצוות, נזכה לביאת משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.